עד הגבעת, כדי ששם תגיד שאתה רוצה... אז באמת הייתי בצנחנים. גמרתי את שירות צדיק, שם הכרתי את אשתי דרך אגב גם כן. שם הייתי אחר כך גם מילואים עשינו בחטיבה 55, זו חטיבה מאוד ידועה גם כן. מלחמת ששת הימים נלחמתי בירושלים. איזה גדוד היית? מה? איזה גדוד היית? דרך אגב, אני ממקימי החאן. את החאן אנחנו מכירים, אני והחבר'ה שלי הקמנו את החאן. 28? מה? גדוד 28? אתה, איך? אבא שלי היה במצב. היה גם בחאן? הוא היה בג' בגדוד 28. גדוד 28. בשיטת מוות. כן. מה זה החאן? איפה החאן? בשער הגיא? החאן? איפה החאן? החאן בירושלים? לא הבנתי מה? לא, כלום, בסדר. חאן זה יחידת חבלה. חבלה חטיבתית. פעם היה בכל גדוד או בכל יחידה היה חבלן אחד או שניים. אז החליטו בחטיבה 35 להקים פלוגה של זה, פלוגה, כן, 12 איש. לא, ב-12 איש גמרנו קורס מ"כים. אחר כך זה גדל. במילואים זה גדל. אחר כך, 6 ימים נלחמתי בירושלים. ומלחמת התשה הייתי בת לילה ובבקעה. מלחמת יום כיפור, אנחנו היינו הראשונים. עם הכוח של אריק שרון, שחצינו את התעלה עם סירות גומי. אולי היה שם... אם אבא שלך מכיר את הסיפור עם הקשרים, עם הזה. הוא היה עם הדוברות. מה? הוא היה הראשון עם הדוברות. כן. אחריך עם זה. והייתי חצי שנה מגויס שמה. ובמלחמת שלום הגליל הראשונה גם כן הייתי. ויש לי 3 ילדים. נהדרים, ו8 נכדים עוד יותר נהדרים. הקטנים הם... זה ברור, כן. הקטנים בני 10, 11, 15, 20, 21, 22, ועוד אחד 22 ואחד 25. וגם השניים, זה שבין 25 וזה שבין 22, שניהם גם הלכו לצנחנים. ושאלתי אותם, למה הלכתם לצנחנים? אז סבא היה שם, אנחנו לא נלך. לצערי הרב. אז אחד לא התגייס, כבר היה במילואים. הוא היה בעורף צנחנים. והשני בסיירת צנחנים, והוא היה בפנים שם כל התרופה. ואתם יכולים לתאר לעצמי מה הולך אצלי. דרך אגב, אנחנו שרדנו את המלחמה, תעודת לידה שלי, אני יכול להראות לכם אחר כך, זה עם צלב קרס. וכתוב בתעודת לידה שאני אינפנגלי. שאתה מה? אינפנגלי. אבנגלי. כן. זה כמו קתולים, זה פנטים שאתה אינפנגלים גם. וזה מה שהציל אותנו בעצם, גם אותי וגם את ההורים. זה היה בית יתומים של נוצרים? זה היה... מה זה? זה היה בית יתומים של ילדים נוצרים, או ידעו שאתה משפחה יהודית? לא. בגלל זה הציל אותך. לא, אף אחד לא הצליחו להסוות את זה. בגלל שהוא לא אמר. ואיפה ההורים היו בזמן המלחמה? זהו, בזמן... גם כן הצליחו להתחבות ולא... גם כן תעודות מזויפות. כמובן... הם היו במחנות ריכוז? לא. זה המזל שלנו. זהות בדויה. מה? היו תחת זהות בדויה. כן. גם האחים שלך לא עברו ברית? זאת אומרת, כולכם הייתם... לא, שני הבנים הגדולים כן עברו ברית. עברו ברית בגיל שבוע כמו... כן, הגדול ביותר, לא יודע מתי הוא נולד, זה גם סיפור איתו.
האח השני הוא נולד ב-37. ב-37 עדיין עשו בריתות. אבל השני היה יותר גדול ממנו, אז זה לא... היה עוד אחד שביני לבין זה היה לי עוד אח אחד, אני לא יודע אם עשו לו ברית. איך אבל הם השיגו ככה הסתירו את היהדות. ככה זה. איך הם הסתירו את היהדות שלהם? תעודות מזויפות כנראה. אני אראה לכם את החותמת אם אתם רוצים. אז בעצם היו לך עוד שני אחים שנהרגו במלחמה. מה שאמרת אחות קודם. ואחד בהפצצה. אחד בטוח. אנחנו 5 ילדים. כן. 2 מתו במלחמה, האח הגדול נהרג פה בארץ בתאונת דרכים. מאיזה גיל? את האמת אני לא יודע, זה היה ב-55, אני לא יודע מכמה הוא היה. אז נשאר לך אח אחד? הוא חי? הוא בחיים? לצערי הרב, הוא נפטר בגיל 60. הוא היה מבוגר ממני ב5 שנים. איך הם השיגו את התעודות המזויפות? מה? איך הם השיגו את התעודות של הבנים? התעודה שלי ושל אחותי, שאני אראה לכם, זה אורגינלי. איך ההורים שלי השיגו את זה אני לא יודע. הם אף פעם לא דיברו על זה. הם היו מספרים לכם על המלחמה? הם היו מספרים לכם? או הם היו מספרים לך? לא, הם לא היו אנשים שום שדיברו. דבר. בעצם העובדה שאבא גם חזר לגרמניה, אתה יודע למה? הוא לא הסתתר בשום מקום. אבל הוא הוא חזר חיפש דווקא המשפחה, לגרמניה, הוא למקום. חיפש המשפחה שלו. והוא מצא? שמהצד שלו אני לא הכרתי אף אחד. ואם אני לא טועה, שהיינו במזרח ברלין, היה לו אח תאום, ונראה לי שהאח התאום הזה בא לבקר אותו. ראיתי ככה ברבשבוף, ככה לא ממש. ואז הוא נעלם גם כן. מה עם שאר המשפחה אני לא יודע.